שלום, היום אנחנו נכין מתכון מאוד מאוד איכותי וקל מאוד להכנה. פילה מוסר על מצע של חציל בלדי קלוי עם גבינות מעניינות. נתחיל עם החצילים. אז יש לנו כאן חצילים רצוי מזן בלדי, שזה בעצם חציל טבעי, פראי. מי שלא משיג יכול להשיג גם חצילים רגילים. פשוט קליתי אותם על אש גלויה או על גריל, עד שהם פשוט נהיו ממש פחם, קילפתי את הקליפה ושארתי אותם ככה בשלמותם עם הראש לפרזנטציה. קערת ערבוב, אני מוסיף גבינה לאפייה מסדרת השף הלבן, מעט גרידת לימון, חשוב לא את החלק הלבן, רק את החלק הצהוב שלא יהיה טעם מר. מלח, פלפל גרוס, וחופן עלי אורגנו טריים קצוצים. מעביר את האורגנו לגבינה ומערבב עד שכל החומרים מתאחדים. ובסוף אני מוסיף טיפה שמן זית ומערבב היטב. זה מוכן לעבודה. קח את החצילים ובעזרת הסכין אני פשוט עוצר מהחציל ממש מניפה ופותח. בין החריצים שעשיתי אני ממלא בטיפה גבינה, שולח את זה לתנור שחומה מראש על 180 מעלות. בערך 10 דקות עד שהגבינה מקרימה עם החציל. טמפרטורה חמימה זה נהדר עם המנה הזאת. אוקיי, מה שנותר לנו לעשות זה לגמור עם הדגים. חמם אחוות טפלון, מיס מעט חמה, עם ממש טיפה שמן זית שהחמה לא תישרף. קח את הפילה מוסר, אפשר לעשות את זה עם דגים כמו בס, כמו דניס, העיקר שזה יהיה דג ים טרי, תמיד נהדר, ממליח ומפלפל, מלח גס רצוי. ממש טיפה שמן זית ופתיתי פרמזן מסדרת השף הלבן. מאוד דומה לשניצל, אני שם את הפרמזן על צלחת ועושה ציפוי לדג בצד של הבשר ולא של האור. הצד של האור נשמור לטיגון עצמו. כיוון שציפינו את הדג בפרמזן, הוא ייתן לו ציפוי, מה שנקרא קרסט פריך עם טעם גבינתי מאוד מאושן. גבינת הפרמז'אן היא גבינה מאוד יבשה, די נטולת נוזלים, לכן היא תיצור לנו לדג ציפוי פריך. ואני מתגן את הדגים צד האור קודם כל, משהו כמו 3-4 דקות כל צד. מי שלא בטוח שהדג מוכן יכול להשלים אותו בתנור לעוד 5 דקות עם החצילים ביחד. אוקיי, אני הופך את הדגים בעדינות. זה הצבע שאנחנו רוצים, כל צד. אני מניח חציל גדול יפה בינוני למנה במרכז הצלחת. מפזר עגבניות על החציל, אורגנו, שום קטוש. מניח פילה אחד, פילה השני. לקשט, לימון, קצת שמן זית מסביב. פרח יפה של אורגנו. תיאבון. Da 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 da